אצלנו אין דברי פטפוט בכנסת ובעיות פותרים במהנבות משם מועל שוברים לו ראש בלסת אין חסינות שומרת חסירות אצלנו צדק יש אצלנו יושר יש ומי שלא מסכים זורקים אותו לאש אצלנו לא מזמן היה ויכוח שבעה צירים תרשו סגנים להיות השלחנו את כולם לסיר פתוח מן הסגנים נותרו רק עצמות כי מול דיבור של סרק יש פעולת בזק ואת הציר הופכים צלחת של מרק גולש! פרלמנט בארץ הולוך המיקוח הוא עדיף על חודו של הסרקים ומיד הקץ יקץ על ראשי האופוזיץ הולוך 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 פרלמנט בארץ הולוך יום רגיל ללא תקדים רק 17 צועים צעקות מכות בלבול פרלמנט בארץ נעם אתמול בכנסת והוא דרש שמירת חגים וצום אמרנו לו אולי תשב בשקט ואל תדחוף אבך לכל מקום 13 צירים שהתנגדו רק קצת הלכו לעולמם בדרך הסלט מיונס שומר רוצה לשבת רב יכולת הוכיח במופתים ובחשבון יש להטיל בזול ומס גולגולת והמסכן שילם בתור ראשון אם מישהו יגיד שזה ביצוע גס יושיט את הצוואר נוריד לו את המס פרלמנט בארץ הולו על חודו של הסכין ומיד הקץ יקץ על ראשי האופוזיץ הולוך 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 פרלמנט בארץ הולוך יום רגיל ללא תקדים רק 17 צועים צעקות מכות בלבול פרלמנט בארץ הולוך היו פעם מפלגות בארץ הולוך אבל עכשיו העסק הוא פשוט מיני נגבולו ועדי מתולו אנחנו השולטים מתוך חירות פוסלו הדיבורים ותמו מליצות דורשי הקיצוצים מזמן הפוקציצות יפם! אוהבת זולו את חברי הכנסת מן 120 נותרו 3 וזה את זה עוד נסדר בחסד כסדר חובתנו הקדושה ואחרון חביב במאמץ כביר את חבריו ישקיף וכך יושר השיר הולך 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 פרלמנט בארץ הולך על מכוח הוא עדין על חודו של הסכין ומיד הקץ יקץ על ראשי האופוזיץ הולך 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 פרלמנט בארץ הולוך יום רגיל ללא תקדים רק 17 פצועים צעקות מכות בלבול פרלמנט בארץ הולוך